המרכזי של שלושת ימי הגבלה, שלושת הימים החשובים ביותר לפני קבלת התורה בהר סיני. ואם אנחנו מדברים על קבלת תורה, אז אני חושב שאין קבלת תורה גדולה מזאת לקבל את התורה מחדש מאשר ידידנו הכומר שהתגייר, הרב יהודה פרץ, יעלה ויבוא ויגיע ויראה. אנחנו נראה איזו עוצמה של קבלת תורה מחדש, לקבל את כל העוצמות, לבוא מהעבר השני. באמת זה לא פשוט, זה אפילו מרגש לשמוע אותו. אני מוכרח לומר לכם ששמעתי אותו כבר מספר פעמים, אבל תמיד אני מתרגש מחדש. תמיד יש את ההתרגשות, את ההתחדשות. אני מתרגש מחדש מסיבה אחת, כי גם הוא מתרגש מחדש. אני תמיד רואה את הדמעה שיורדת מחדש. הנה הוא עומד בפנינו. היום הוא כאן עומד ומסביר לעם ישראל בדיוק את האמת שניתנה לנו לפני 3,300 שנה. You know there are Jews, and there are special Jews, and there are extra special Jews. But there are Jews who are unique. A person who is one of our lecturers on the Arachim team today. He is a German Tzedek. He was a Catholic priest from Mexico. And I can tell you one thing, his success rate in elevating people emotionally and nationally to what it is, what Yiddishkeit is about, is something unreal. Ladies and gentlemen, I want to introduce you, Rabbi Yehuda Perez. Thank you. Rabbi Yehuda Perez. ואני הייתי רוצה לפנות אליך בשאלה באמת. אומרים שנשמות הגרים עמדו במעמד הר סיני. האם אתה מבין את זה בשכל או מרגיש את זה בנשמה? זה בהפתעה, אבל אני בטוח שהוא ידע לענות על השאלה הזאת. קודם כל, חבריי, ערב טוב לכולכם. הודה אדוני בכל לבב, בסוד ישרים בעדה. שמי היום יהודה פרץ. נולדתי בתוך קהילה של גויים נוצרים, אבי ואמי גויים נוצרים, ולפחות כגוי לימדו אותנו תנ"ך. הספר הנפוץ בעולם, תנ"ך. וגם הלכתי לבית ספר וידעתי היטב מי זה עם ישראל, כמה מתנות יהודים נתנו לאנושות. השתייכנו לקהילות של גויים נוצרים, ונולדתי בין הרבה אנשים, שמעתי הרבה דעות, בתמציתיות, עד שהתברר שמישהו סילף את התנ"ך בשפה לא המקורית, כי אם בתרגום. זה נודע לי. אני עשיתי את ההחלטות, אני חפץ להגיע לאמת. זה דבר ראשון. אני רק רוצה לגלות לכם סוד, אני לא יודע אם כולם יודעים פה, אבל ידידי היקר הוא גם סופר סתם, כותב ספרי. אבל אני כותב תפילים.
אני כותב פיתומה קטורת, סגולה מאוד מאוד חשובה. ולכן אני באופן אישי מאוד מאוד מפיץ את הקטורת בכל עם ישראל, כי אני יודע שאנחנו מסביב הרבה פורעניות. וחס"ל דיברו המון על זה, לכן התמקדתי בזה. נעשה עוד מלאך, אני גם יכול להגיד לכם, הקהל קדוש. כל פעם שאני רואה את הפיליפינים, אני מקבל שוק חשמלי. כי בדיוק אני הייתי כמוהם. ההבדל התהומי בינינו לגויים, בחלילה, לא בגלל שאנחנו נתנסה עליהם, פשוט, החבר'ה, יש לנו אופק הרבה יותר עצום. אם אדם מתחיל את ההבנה שלו ומוחלט, ולא באשליה, ודאי שהוא יגיע רחוק. עם ישראל לא עוסק באשליה. ולכן, כל שינוי שאני רואה על 20 שנה, כל פעם שאני מסתכל על עצמי, ואני שומע את עצמי פעם איך אמרתי, מה דיברתי, אני יודע איפה היום ואיפה אני הייתי אז. לצאת ממצרים, מהעבר, זה לא דבר קל. אבל אני גאה שהגעתי עד הלום. אני רוצה אולי בסוגריים להודות למישהי שליווה אותי וסבלה ממני, כי בכל אופן זה לא קל בשביל מישהו יהודי לבנות בית עם מישהו כמוני שעובר הרבה שינויים. אשתי היקרה שליווה, מאוד מאוד מודה לה. המוטו המרכזי של מתן תורה, הכרת הטוב. תמיד כשאני נפגש עם ידידי רבי יהודה, תמיד יש לו את הכרת הטוב שהוא זכה להיות יהודי. איזה זכות, איזה זכות. אני אומר תודה, איזה זכות. ידידי גם קיבל את החיים במתנה. הוא היה בצד השני והגיע אלינו מעולם הנצרות, מעולם הכמורה אל עולם היהדות. כדאי מאוד שנדע שבמעמד הר סיני פנו קודם כל לנשים. כה תאמר לבית יעקב. מדוע פנו דווקא קודם כל לאישה לפני הגברים? זכות קדימה לנשים במעמד הר סיני. זו הזכות. למה? הנשים הם עיקר הבית, הן קובעות בבית. אנחנו נתחיל לראות פה את הרקע למה שאנחנו חווים היום. יש לי אמא, מאוד מיוחדת, ממש. היא ידעה כנראה שהפעם הזאת אני שהפעם הזאת אני לא אחזור. תמיד הוא ידע שאני הולך לחקור. היא הרגישה, אמרה לי, אני יודעת שאתה הולך הפעם. אני גם לא הבנתי אותה. דמעות. האמא שלו ידעה שזהו זה. הוא הולך לבדוק את היהדות הפעם הוא הולך וכבר לא חוזר. נגמר, המשפחה נחתכת. אני רוצה להזמין אל הבמה. אמו נמצאת כאן, איתנו, פה באולם, הפתעת הערב. בבקשה, הבן שלך מזמין אותך כאן. אשת חיל, מי ימצא? בבקשה.
מרגישה הערב, אחרי 20 שנה, כשהבן שלך פה בוכה ואומר, ידעתי, אמא שלי ידעה, שאני הולך ולא חוזר. היום זכו האמא ועוד 9 אחים להתגייר, 9 אחים. הם הבנים, שמחה, הללויה. אני זכיתי לראות את התמונות של האחיות שלו, עם הילדים, עם הפאות, עם הכל, זה ממש מרגש, זה לא יאומן כי יסופר. מה את מרגישה כרגע ברגעים האלו, ליד הבן שלך, הכלה שלך, והנכד שיושב איתנו פה? כן. מה את מרגישה ברגעים האלה? כן. למה הוא בכה פה? למה היו הדמעות כשהוא הזכיר את האמא? מה את מרגישה? אין לי מילים. אני מרגישה עד היום, כמו היום הראשון. כל פעם שאני זוכרת, עברו 20 שנה, 20 קצת יותר. אבל כל פעם, בכל דקה שאני זוכרת, אני בוכה. למה את בוכה? התרגשות. זה משהו, זה החוויות שאנחנו מרגישים את הזכות שהיה לנו, כי אנחנו בחרנו, חיפשנו ומצאנו, ברוך השם. כי אנחנו עכשיו פה. זה לראות עכשיו את המשפחה, זה בשבילי משהו. אומרים שיש כל האימהות מקבלות נחת מהילדים. אני אומר לך, זה מדהים להרגיש ולראות כל אחד ואחד מהילדים, עם כל המשפחה של כל אחד, זה משהו. ולדעת, זה מה שרציתי, שהם מרגישים. וככה, כל הילדים. הוא הוביל את המהלך לכל המשפחה, וגם הקהילה, רובה התגיירה. כן. יש לי 10. וברוך השם, זכיתי לי. לא פחדת בהתחלה מהתהליך שפתאום נעלמים לך, הבן נעלם? לא פחדת בהתחלה? מה הרגשת? אני הרגשתי שהוא עשה כאילו הראש. הוא התחילה ואנחנו אחרי. לא חשב פעמיים, לא היה לך התלבטות? בעלך היה הכומר הראשי של הקהילה, היה לכם מעמד, הוא היה בספורט, משהו גבוה גם, וגם בכמורה. אני לא רציתי את זה. אני כל הזמן חיפשתי, וכשמצאנו, אמרתי ברוך השם. והנה. מה את עושה היום? אני עכשיו רק אני מטפלת בילד מיוחד אחד שאימצתי לפני 13.5 שנים. ילד עם תסמונת מסוימת? תסמונת דאון, כן. אבל מסכן, גם יש לו סכרת, וגם יש לו בלדות טריסלובה. לטפל. לחיות כפיים, רבותיי. כל פעם שיש לי הרגשה קשה או משהו, אני אומרת, אבא שלי, אתה צריך לעזור לי. כן. זה רק הוא. אין מישהו אחר. אין עוד מלמעלה. את מתפללת במשך היום? עושה... השפה לא קשה? או שהשפה עם בורא עולם בכל השפות? באיזה שפה את מתפללת? עכשיו אני מתפללת. מתפללת בעברית. ההתחלה היה קשה מאוד. בשביל לקרוא פרק תהילים,
אני חושבת, התחלתי לעשות את זה, שבוע לקח לי פרק אחד להגיד בעברית. אבל אחרי זה, עכשיו אני, ברוך השם, מספיקה להגיד כל התהילים בשבוע. מה היה הכי קשה לך? כשהתחלת להתגייר, מה היה הכי קשה לך? הכיסוי ראש, יש כאלה שקשה להם הלבוש, יש כאלה שקשה להם השפה, הארץ, מה היה הכי קשה לך? כשהתחלתי לשים כיסוי ראש, היה קשה